المسيح من فضلك. على بوتي أزواج نصلي الخير فخير واذكر مش مسيح من فضلك. חצי סיבוב שמאלה, סנצ'ס, חזר מהצד. שחרר, גם לשופטים, חצי סיבוב שמאלה. דאבל בייספס מאחור. שחרר. שחרר, פוזה אחרונה, פילימס, מוס מוסר, מוס מוסר, אפילו ממש, איזה עמוד כבר, פוזה! חברים, ללכת אחורה בבקשה, צעד אחורה, אוקיי, השוואות, אמרתי צעד אחורה, מספר 29 ו-25, אני מבין שאומרים מוזיקה. בואו תגידו למרכז הבמה, בואו תגידו למדבקה, שמאלה, אלא אם בואו תגידו. בואו תגידו שמאלה. צעד אחורה. בואו תגידו צעד אחורה, המדבקה, בדיוק. דאבל בייספס, מי קדימה. דאבל בייספס מאחור. דאבל בייספס. יופי סופר. שחרר. לאפרד, משולש מאחור. יש לי כנפיים סופר, מה זה? מה זה? שחרר. אני עם השחקים בבקשה. אני עם השופטים, רגל ברגל. מה זה, 29, מה זה? איזה יופי, איזה יופי. כל השירים ביחד, מה זה קסטר? חוש מהאוויר, קצת ללמוד את חוש מהאוויר, מה זה מסקר? Thank you.